בפסח מתחילים לספור ספירת העומר. ספירת העומר, סופרים את ספירת העומר ממתת ימים, 49 יום. 7 שבועות סופרים את ספירת העומר. השבע שבועות האלו מתחילים, השבע שבועות האלה הכניסו את רבי רון הצדיק. השבע שבועות האלה מתחילים מיום אחרי ליל הסדר, 7 שבועות עד חג שבועות, עד אז זה זמן של ספירת העומר, שסופרים את ספירת העומר. מה זה שבע ושבע שבועות? מדוע יביאו כיסא מרון הצדיק? מדוע סופרים 7 שבועות כנגד 7 מידות? יש לנו 7 מידות. כנגד 7 מידות סופרים, כנגד 7 מידות שיש סופרים 7 שבועות. כל שבוע כנגד מידה אחת. מהם 7 מידות? בבקשה, בבקשה שיהיה שקט בחוץ שנוכל להתקדם. מהם 7 מידות שיש לנו? מידה ראשונה זה חסד, מידה שנייה זה גבורה, מידה שלישית זה תפארת, מידה רביעית זה נצח, מידה חמישית זה הוד, מידה שישית זה יסוד, מידה שביעית זה מלכות. אלה 7 המידות שיש לנו. וכל שבוע מהשבע שבועות של ספירת העומר זה כנגד מידה אחת. ושבע המידות האלה הם כנגד 7 הרועים שהיו לעם ישראל. 7 הרועים שהיו לעם ישראל, 7 המנהיגים, כנגדם זה 7, כנגדם זה 7 המידות. רבי משה, רבי משה בבקשה. כנגדם זה 7 המידות האלו. המידה הראשונה כנגד אברהם אבינו. מה המידה של אברהם אבינו? חסד. אברהם אבינו ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם אבינו היה חסד. השבוע הראשון של ספירת העומר הוא כנגד חסד. השבוע השני של ספירת העומר זה כנגד יצחק. יצחק המידה שלו זה גבורה. יצחק אבינו היה עניין של עקדת יצחק. יצחק אבינו זה גבורה. כנגד יצחק אבינו זה גבורה. המידה השלישית זה יעקב אבינו. יעקב אבינו זה תפארת. תפארת זה שיתוף של שתי המידות ביחד, של חסד וגבורה ביחד, זה תפארת. רבי בן הצדיק, יכנסו אתם ורפאל. כנגד המידה הזאת, כנגד יעקב אבינו תפארת, יעקב אבינו זה שתי המידות. זה שיתוף של חסד וגבורה ביחד, זה תפארת. מידה שלישית זה נצח. מה זה נצח? זה משה רבנו. משה רבנו הוריד לנו את התורה, שהתורה הקדושה היא נצחית. כנגדו זה מידת הנצח. אהרון זה מידה החמישית. אהרון זה הוד. אהרון אוהב שלום ורודף שלום. אהרון המידה שלו זה הוד. המידה השישית זה יסוד. יסוד זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק שכוחו היה מידת היסוד, שנשמר ולא חטא עם אשת פוטיפר, כנגדו זה מידת היסוד. המידה השביעית זה מלכות. מלכות כנגד דוד המלך. אלה 7 הרועים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. זה 7 המידות שיש לנו, וכל יום, כל שבוע מימי הספירה, זה אחד כנגד אבות העולם, אחד כנגד 7 הרועים שיש לנו בעם ישראל, כנגדם זה אחד מהשבוע של ימי הספירה. קורבן העומר, מה זה העומר? אנחנו אומרים ספירת העומר. קורבן העומר זה היה קורבן שהיו מביאים בפסח. קורבן העומר, ממה זה קורבן העומר? קורבן העומר זה מסעורים. מה זה סעורים? סעורים זה מאכל בהמה. ואחרי כן בשבועות מביאים חיטים. הקורבן של שבועות זה חיטים. מתחילים בסעורה מאכל בהמה. אדם בתחילת חייו מתחיל את החיים בסעורה, בחיים גסים. ואחרי כן, לפני שבועות, אחרי שאדם מזכך את עצמו, הוא מגיע למאכל של בן אדם שזה חיטה. משבועות זה סעורה, אבל הקורבן שמביאים מפסח זה סעורה, אבל הקורבן שמביאים בשבועות זה חיטה, שזה כבר מאכל של בן אדם. מישהו רוצה לומר משהו? למה הוא אומר אבא בשבועות?
אצל יעקב, כמו שארם ואחר כך יוסף. כי יוסף המידה שלו יסוד, וזה הסדר של המידות. זה הסדר של המידות, על פי הכוח של המידות, ויוסף זה יסוד, שש. הכוח השישי, מידת היסוד זה שש. שבע זה מלכות, זה דוד המלך. כל הלכות ספירת העומר מובא בתלמוד, מובא בשס. נו, איפה מובא בשס כל העניין של ספירת העומר? כל הלכות ספירת העומר מובא בשס רק דף אחד. בכל השס רק בדף אחד מובא כל העניין של ספירת העומר. במסכת מנחות סמכי, שמה זה מובא. והרמב״ם מביא את זה להלכה ארבע הלכות. לא יותר כל ספירת העומר. ארבע הלכות. זה מה שמביא. ובטור זה מובא בסימן אחד. כל העניינים של ספירת העומר מובא רק בהלכה אחת. מצוות ספירת העומר זה מצוות עשה מן התורה. ומתי זה מתחיל? מהיום, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אחרי חג הפסח, היום של חג הפסח הראשון למחרת, מאז מתחיל עניין של ספירת העומר. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, שבעה שבועות תספרו. כך התורה הקדושה מצווה אותנו. אבל הקראים והצדוקים והבייטוסים, הם חלקו על זה ואמרו, וספרתם לכם ממחרת השבת, הם מתחילים את זה מהשבת שאחרי פסח. אנחנו עושים את הספירת העומר, היום היה פסח, למחרת בלילה מוצאי החג ראשון, מתחילים ספירת העומר. הקראים והבייטוסים והצדוקים מתחילים ספירת העומר משבת אחרי. הם אומרים, כתוב בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת. מחרת השבת, אנחנו אומרים מחרת השבת, זה פסח, שזה שבת. והם אומרים, מחרת השבת, זה שבת שיהיה אחרי. מישהו רוצה לומר דבר? רבי בן הצדיק. זה היה כן, התורה, הגמרא מחליטה, הגמרא החליטה, מחרת השבת, פסח זה נקרא שבת, מחרת השבת מתחילים. אבל הקראים והצדוקים אמרו לא, מחרת השבת, יום אחרי, אין, אפילו היום היה פסח, מחכים עד השבת, אחרי השבת מתחילים. אז תמיד אצלם יוצא סוף ספירת העומר אחרי חג שבועות, כי זה לא יוצא 49 יום. אז ספירת העומר יוצא אחרי חג שבועות. וצריך, אומרים ספירת העומר בעמידה, למה? כתוב מאחל חרמש בקמה. הגמרא דורשת אל תקרא בקמה אלא בקומה. אומרים ספירת העומר בעמידה. אמרנו כמה פעמים. כל מצווה, קידוש בעמידה של הבוקר. הנחת תפילין של הראש בעמידה. אשכנזים גם של היד בעמידה. ספרדים של היד בישיבה. כל המצוות עושים אותם בעמידה. אדם שנשען על דבר, אם יוריד את הדבר הוא ייפול, זה נקרא שהוא יושב. אם הוא נשען ויורידו את הדבר והוא לא ייפול, זה לא נקרא שיושב. אז ספירת העומר, אומרים את זה בעמידה. מישהו רוצה לומר דבר? מישהו רוצה לשאול דבר בארץ ישראל, במיאמי? בזמן הזה ספירת העומר זה מחלוקת. יש אומרים שזה דאורייתא, ויש אומרים שזה דרבנן. להלכה כך נפסק שזה דרבנן. זה לא דאורייתא. ספירת העומר בזמן הזה היא דרבנן ולא דאורייתא. זה זכר למקדש. מי סובר שזה מדרבנן? התוספות במנחות דף סמכבב אומר שזה מדרבנן. בעל האיתור אומר שזה דרבנן, הרשב"א אומר שזה דרבנן, ותוספות תלמידי רבנו פרץ אומרים שזה דרבנן. זה לא דאורייתא. יופי, אתם רוצים צדיק לשאול לומר משהו? תודה. כן? רצינו רק לשאול, הרב קודם הסביר את כל המידות של כל שבוע ושבוע, יש נפקמינה במעשים שצריכים לעשות לפי המידות האלה? זה אדם שרוצה לעבוד על זה, כן, ודאי, זה חשוב. זה שבוע ראשון זה חסד אברהם, גבורה יצחק, תפארת יעקב, נצח משה, עוד אהרון, ואחרי כן יסוד יוסף, ואחרי כן מלכות דוד. זה, אם אדם יכול לעבוד על זה כך, יעבוד על זה כך. למה נפקמינה, אם זה דאורייתא או דרבנן, ספירת העומר? שאלה אחר אחד לא שמענו.
אם שכח יום אחד ולא בירך. כן, עוד דבר. למה נפקא מינה עוד? נסתפק. נגיד, לשם ייחוד יש את הנודע ביהודה שמתקנים שם במילה לשם ייחוד, לקיים מצווה, מתקנים מילה אחת. הנודע ביהודה בכלל אומר שאסור להגיד לשם ייחוד קודשה בריחו. אבל החסידים וכולי, אנחנו גם אומרים לשם ייחוד קודשה בריחו. עוד נפקא מינה, כן? עוד נפקא מינה אפשר לומר, בעזרת השם יבנה בית המקדש. אם זה דאורייתא, אנחנו יכולים להמשיך לברך, כי המצווה הזו מתחילה מההתחלה, ממשיכים לברך. אם זה דרבנן, אנחנו באמצע המצווה, אפשר לברך. כבודו, אתם מבינים? אם זה דאורייתא, אז אנחנו באמצע המצווה. אפשר להמשיך כי זה דאורייתא, אבל אם זה דרבנן, אי אפשר. ולכן ילד בן 13 שבאמצע הספירת העומר נהיה בן 13, לפי הרבה מהפוסקים, הוא מפסיק לברך עם ברכה. למה הוא מפסיק לברך עם ברכה? כי זה דרבנן. ומה שהוא גרך עד עכשיו, הוא לא היה חייב. אדם שלא מחויב במצווה ומקיים את המצווה, ועכשיו, למשל, יש יסוד גדול. בן אדם היה בליל הסדר, התחיל לאכול את המצה, את הכזית שחייב. ופתאום אכל את זה והשתתה, נהיה משוגע וחזר להיות בריא. האם הוא חייב לאכול את זה עוד פעם או לא? מתי שהוא היה שותה, הוא אכל את המצה. ואחר כך הוא נהיה בריא בדעתו, האם הוא חייב לאכול עוד פעם או לא? הרי הוא קיים את המצווה מתי שהוא היה שותה. מה? הוא חייב עוד פעם לברך. מה שהוא היה שותה ואכל, זה לא נספר, כי הוא היה שותה. מה שהוא אכל מתי שהוא היה שותה, הוא פטור, כי הוא היה שותה. ועכשיו זה הכל עולם, הכל זה מציאות חדשה. כן. כן, אנחנו שומעים. לשאול, למרות כבוד הרב שהילד בן 13 כשהוא נהיה גדול באמצע הספירה, כבוד הרב, הרי יש מחלוקת האם כל יום ויום זה מצווה אחת או שהכל זה מצווה אחת. אז לכאורה. כן. אז לכאורה ייתכן שהוא רשאי להמשיך לספור עם ברכה. למה? כיוון שהוא עכשיו הוא רשאי לספור. רבי חיים היקר, ספק ברכות להקל. ספק ברכות להקל, מקלים. ילד שנהיה בתוך בר מצווה בזמן הזה של ספירת העומר, אפילו שבירך, הוא מפסיק לברך עם ברכה. אצל אשכנזים כן ממשיך, כי אצל אשכנזים אין ספק ברכות להקל. אצל הספרדים לא מברך. כבודו, אצל אשכנזים כל מקום שיש ברכה, ספק כן, ספק לא, יברך. אצל הספרדים לא יברך. ספק ברכות להקל. למה גם סופרים? אז כמו אדם שמצפה לדבר גדול, הוא סופר את הימים. אדם שמצפה לאיזה מתנה, לאיזה דבר גדול, סופר את הימים. כך אנחנו מצפים שציפו בבני ישראל שיהיה מתן תורה חג שבועות, ספרו את הימים. אז גם סופרים את הימים. לכן אחד הדברים שספרו את הימים. למה סופרים שבע שבועות? יש הרבה פירושים על זה. יש שבע תומות שיש אותה. מה שבע תומות שיש? נידה. יש שבע תומות שיש. שבע שבועות, מכילה, שבע שבועות זה כנגד נידה. כמו נידה שסופרת שבעה ימים, כבכל עם ישראל היו כמו נידה להקדוש ברוך הוא וספרו שבעה שבועות. מי רוצה לומר דבר? עוד סיבה למה שבע שבועות שומרים, אז אומרים כך, יש שבע סוגים של טומאות. יש טומאה שקוראים לה נידה, טומאה שקוראים לה זיווה, טומאה של יולדת, טומאה של מת, ניגי הגוף, ניגי בגדים וניגי בתים. זה השבע טומאות שיש. והשבע טומאות האלה, בני ישראל לא שמרו אותם במצרים, וכביכול בני ישראל שבע שבועות באו לתקן את השבע טומאות האלה שלא שמרו בארץ מצרים. מישהו רוצה לומר משהו? סופרים 1, 2, 3.
סופרים 1, 2, 3. היום יום אחד לעומר, היום שתי ימים לעומר. כל יום הולכים ועולים. עוד למה שבע שבועות? אז יש לנו, התורה נחלקה לשבע, התורה מחולקת לשבע, יש שבע דברים בתורה. אחד זה התורה, זה החומש, הספר תורה. שתיים זה הנביאים, שלוש זה הכתובים, ארבע זה המשנה, חמש זה התוספתא, שש זה התלמוד, שבע זה אגדה. יש לנו שבע דברים בתורה, לכן כנגד שבע דברים האלה שבע שבועות מחכים. רבי חיים בן עטר אומר, אור החיים הקדוש אומר, למה אנחנו מחכים שבע שבועות? אומר רבי חיים בן עטר כך, כי לכל הקדוש ברוך הוא במתן תורה בשבועות התחתן עם בני ישראל, וחתונה, החתן מחכה לאישה את הימים של הטהרה שלה, וכביכול הקדוש ברוך הוא חיכה את השבע שבועות של הטהרה של עם ישראל למתן תורה, כמו שכתוב, וירשתיך לי לעולם וירשתיך לי בצדק ומשפט, כביכול היה חתונה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה השבע שבועות, והחתן והכלה סופרים את הימים עד שיגיע זמן החתונה, וזה הזמן שסופרים אנחנו והקדוש ברוך הוא את השבע שבועות האלה. חז"ל אומרים לנו, צריך להיזהר, לשמור, לספור טוב את ספירת העומר. הגמרא אומרת שאברהם אבינו לא זכה לירש את ארץ ישראל, אלא בזכות שהקפיד על העומר. בזכות שמקפידים על העומר, אברהם הקפיד על העומר, זכה לירש את ארץ ישראל. מי שלא שומר ספירת העומר, מבטל מצוות עשה. הזוהר הקדוש אומר, מי שלא שומר ולא סופר את ספירת העומר, אינו נקרא טהור, ואינו רשאי להיות חלק בתורה הקדושה. כך אומר הזוהר הקדוש. מי שלא שומר ספירת העומר, לא סופר את הימים, לא יכול להיות טהור, ולא רשאי להיות חלק מהתורה הקדושה. כך אומר הזוהר הקדוש. ורבי חיים בן עטר אומר, מי שלא סופר את ימי הספירה לא מקפיד, הוא לא ראוי להיות ממניין עם ישראל. כך אומר רבי חיים בן עטר, לא ראוי להיות ממניין עם ישראל. מי רצה לשאול לומר משהו? כבוד הרב? כן. רציתי כבוד הרב לשאול על הטעם של רבי חיים בן עטר, שלכאורה הקדוש ברוך הוא טבע אותנו לנסק. כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, בואו אני נסה, צריכה להישב שבעה נקיים, לכן צריך שבעה שבועות. ומשום שחוששים, הגמרא אומרת, משום שחוששים לדם חימוד. לכאורה הרב, שאנחנו עומדים את הקדוש ברוך הוא להידבק בשם יתברך, הרב, למה שייך כאילו טומאה? אם הקדוש ברוך הוא טובה אותו, אפילו, מנסה... כבודו, אפילו, זה יסוד גדול, אפילו שיש לך תאווה לשם, תדע את הגבול. תדע את הגבול. אפילו שאדם יש לו תאווה לקדוש ברוך הוא, תדע את הגבול. תדע את הגבול, עד איפה מותר ועד איפה אסור. תודה רבה, המפרשים חולקים האם בדין יכול לקפות אדם לספור ספירת העומר או לא. חלק מהמפרשים אומרים שבדין יכול לקפות אדם לספור ספירת העומר, חלק אומרים אי אפשר לקפות. זה דבר שמה שכל אחד רוצה יעשה. יש עדות ששמים בבית הכנסת כמו שלט מיוחד וכותבים היום כך וכך לעומר, היום כך וכך לעומר, שאנשים לא ישכחו, כותבים את הזמן של העומר. יש מעלה גדולה לספור ספירת העומר בציבור, ברובעם הדרת מלך. לעשות את זה ברובעם, איפה שיש הרבה אנשים, הדרת מלך, שם לעשות את ספירת העומר. וכך גם כתוב שקציר העומר, מה שהיו עושים קציר העומר, היה נקצר בעסק גדול. המשנה אומרת שהיו באים אנשים מכל הארץ, מתאספים, והיה נקצר בעסק גדול. הרבה אנשים היו באים לראות את ספירת העומר, לראות את קציר העומר. אז גם ספירת העומר, אדם משתדל שיהיה ברובה מדרת מלך, שיהיה הרבה אנשים בספירת העומר. מי רוצה לומר עוד דבר? וכך כתוב, כל דבר קדוש של עם ישראל נעשה בעשרה. מי רוצה לומר? כן? כן? אני רוצה לשאול לגבי, איפה הרב נוהג לברך את ספירת העומר? אחרי ברכו את השם המבורך, עוצרים לפני עלינו לשבח, ומספרים ספירת העומר ואחרי עלינו לשבח. תודה, כבוד הרב.
יש בזה מחלוקות איפה, אבל שם אנחנו אומרים. ולמשל פה בחוץ לארץ, צריך לדעת, יש לנו יום טוב שני, יש פסח שני, יש פסח בארץ ישראל, יש רק ליל הסדר אחד. בחוץ לארץ יש שתי ליל הסדר. מתי מברכים את הספירת העומר? על פי הבעל שם טוב והמקובלים, טוב לברך ספירת העומר אחרי ההגדה של פסח. לא בבית הכנסת, אחרי ההגדה של פסח. אחרי ההגדה של פסח מברכים את ספירת העומר. אבל אולי בציבור, שאנשים לא ישכחו לעשות את זה בציבור, אבל ירא שמיים ישתדל בהגדה של פסח, בסוף ההגדה, שם מברכים את עניין של ספירת העומר. ככה בעל שם טוב והמקובלים אומרים. רבי בן הצדיק, לחילה לא כבודכם לעמוד שם, אבל אתם בדלת של הישיבה. כן צדיק? אז בהגדה של האשכנזים זה, אני חושב, לפני נרצה. אומרים את זה לפני נרצה, את ספירת העומר, ביום הראשון. רבי משה אביטל ורבי חיים מטל, המפרשים אומרים, למה לעשות את זה אחרי ההגדה? כי משום שברגע שאומרים ספירת העומר, מתחילים באיזשהו מקום את האבלות. ואם מתחילים את האבלות, איך אפשר לעשות את ליל הסדר באבלות? משם מתחילים את האבלות. אז איך אפשר, אפילו שזה חג וזה שמחה של חג, אבל יש בזה נקודה של אבלות. איך אפשר להתחיל פה אבלות בליל הסדר, לפני ליל הסדר? לציבור שיברך, ואחרי זה לברך, באופן פרטי, לברך באופן פרטי. אם עושים בישיבה ברובם את ההגדה, לעשות הציבור שיברך, ומישהו, כבודו, אתם, יברכו עוד פעם בכל מי שלא יצא ידי חובה. נמשיך. כל דבר של קדושה, טוב לעשות אותו בעשרה. איפה אנחנו רואים עשרה? דוד המלך היה לו כינור. כמה נימים היו לכינור של דוד המלך? עשרה. עשרה נימים היו לכינור של דוד המלך. כל דבר של קדושה, עשרה. ברית מילה, כמה צריך להיות בברית מילה? עשרה אנשים צריכים להיות בברית מילה. אדם לא יכול לומר, אני אעשה את הברית מילה לבד. צריך מניין בברית מילה. מתי שולחים לנחם אבלים? ניחום אבלים אמיתי זה לא רק לעמוד לבד לנחם, אלא שיהיה עשרה אנשים ולנחם את האבל בפני עשרה אנשים. זימון טוב, מתי שרוצים לעשות זימון, לפני עשרה זה הזימון הטוב ביותר. ברובם הדרת מלך, עשרה בזימון. חליצה, מתי שיש חליצה, כמה צריך להיות בחליצה? עשרה אנשים בחליצה. חתונה, נישואין, כמה אנשים צריך להיות בנישואין? עשרה אנשים. לכן, כל דבר שקדושה, עשרה אנשים צריכים להיות בו. אפילו כתוב, עשרה יהודים יושבים ולא לומדים תורה, השכינה נמצאת ביניהם. כל החומר מקובצים לעניין של תורה של מצוות, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכם. נוהגים, מתי שכותבים מכתב, אז כותבים למעלה במכתב כך וכך לעומר. בזמן של העומר לכתוב כמה ימים היה לעומר. או שכותבים כך וכך למטמונים. מה הפירוש למטמונים? המילים של מטמונים, ממתת זה ממתת, יום, מונים. מטמונים, יש בזה את המילים, ממתת, יום, מונים. אז כותבים כך, כך וכך, מטמונים. כן? לא, תכף נראה את זה. יש מחלוקת האם ספירת העומר זה מצווה אחת מהיום הראשון ליום האחרון, או שזה כל יום מצווה לשעצמה, כמו תפילין. אצל הספרדים תפילין, זה, אצל האשכנזים זה שתי מצוות. תפילין של יד זה מצווה, תפילין של ראש זה מצווה, לכן מברכים שתי ברכות. אצל הספרדים זה אחד, ברכה אחת. אותו דבר בספירת העומר. האם הממתת יום, כל יום זה מצווה לשעצמה, או שזה מצווה אחת כוללת על הכל? רוב המפרשים אומרים שזה, יש בזה מחלוקת, לא נכנס מה רוב המפרשים אומרים, האם זה כך או כך. למען נפקמינה, מה שאמרו פה מקודם, אדם ששכח יום אחד, אם זה מצווה אחת, הוא הפסיד את זה. אם זה כל יום מצווה לשעצמה, הוא לא הפסיד את זה. כבוד הרב? כן. כבוד הרב, אדם שיודע שהוא עתיד הרב לעבור ניתוח באמצע ספירת העומר, והניתוח יערך מהלילה הרב,
והוא יקום רק למחרתו בלילה, הוא יודע שיום אחד שלם, בין ביום בין בלילה, הוא לא יספור. האם יספור בהתחלה עם ברכה או בלי ברכה? מחילה, מחילה, מה פירוש אדם שירדימו אותו? מה הפירוש? יהיה 24 שעות יושן. אדם שעובר ניתוח. בטוח יהיה 24 שעות. כן, אדם שעובר ניתוח ועוד ערב ישן. אולי הוא לא יעשה בסוף את המחילה. הוא יתחיל, כי אולי הוא לא יעשה בסוף את הניתוח. אולי הוא לא יעשה בסוף את הניתוח. כמה אנשים קבעו ניתוח ובסוף לא עשו. אולי המשיח יבוא מחר. היה מה? אדם שנאמר עכשיו, ספירת העומר לא בירך שכח, מחר בבוקר, בבוקר יאמר וימשיך עם ברכה. כן? מה? שבע שבועות, כל ערב, כן? אז עוד פעם, בבוקר יאמר. כן, אם בבוקר אמר, זה סוגר את הלילה. אבל אם שכח גם בבוקר, אני פה ולאבא מברך, אומר, קורא בלי ברכה. בוא חטא השם כמחה, ספירת העומר. היום כך וכך לעומר. ישימו את זה טוב רבי דוד. על הצדיקים, אני רוצה לומר עוד דבר. מצוות ספירת העומר, זה לא מצווה לבית דין לעשות, זה מצווה לכל אחד ואחד. למשל היובל זה מצווה לבית דין. ספירת העומר זה לכל אחד ואחד. אני מחויב, אתה מחויב, זה לא בית דין מחויב בשביל הכלל, כמו היובל. אלא זה כל אחד מחויב לעצמו את עניין של ספירת העומר. ספירת העומר אדם ששומע באוזן, האם יצא ידי חובה? כן, אבל יותר טוב שכל אחד יברך לעצמו. איך עושים בבית הכנסת? החזן קורא בקול, ואחרי כן כולם חוזרים אחריו את הברכה. שכל אחד יקרא לעצמו את הברכה. כן? ראינו שיש כאלה שאומרים, רוצים לשאול אם הרב חושש לזה או לא, שיש כאלה אומרים שלכוון בכוונה, כוונה הפוכה, לא נוצאת ידי חובה מהחזן. כי שאומרים את זה ששמע, והוא ענה את האמן, כבר שאומרים שהוא יוצא ידי חובתו. צריך כוונה הפוכה או שלא צריך? הרבה מפרשים אומרים שאדם יחשוב שאני לא רוצה לצאת במה שהוא אומר. אדם מברך לעצמו, מברך לעצמו. הרבה מפרשים אומרים שהוא יחשוב בראש ולומר, אני לא רוצה לצאת מה שהחזן עכשיו קורא. כבוד הרב? כן. אבל סתם כך שאדם רוצה לברך, כיוון שהמנהג הוא הרב לברך אחר כך, הציבור מברכים כמו שנועדים כולם הרב, אז מסתם הכוונתו של הרב, של האדם, יש לו כוונה נגדית. כן, ודאי שהוא לא יוצא דחוק. לכן לא אמרנו לכוון נגד. לכן לא אמרנו לכוון נגד, אלא החזן קורא טוב, אבל כל אחד יקרא לעצמו את הברכה. עניין של נשים, נשים בספירת העומר, על פי הקבלה, אסור שנשים יקראו ספירת העומר. על פי הקבלה, יש בזה עניין סודות, שאישה לא תברך ספירת העומר. בשום פנים ואופן, אישה לא תברך ספירת העומר. נשים פטורות מצווה הזו, כל מצווה שהזמן גרמה, נשים פטורות ממנה. מרי חליווה אומר שנשים כן חייבות בספירת העומר, אבל לא ככה הלכה. מרן הבית יוסף אומר שנשים אסורות בברכה זו. הרמה אומר הרשות בידם. האשכנזים הרשות בידם. אם הן רוצות מברכות, לא רוצות לא מברכות. אצל הספרדים לא מברכות. אישה תבוא לברכת החמה ותשמע את, את האנשים קוראים ותענה אמן. תכוון בליבה. רבי עופר, תקפידו יום רביעי בבוקר ברכת החמה. זה פעם ב-28 שנים. תקפידו בבוקר מוקדם. מה קורה שם? מה זה פעם ב-28 שנים? מה קורה בחמה? רבי עופר, תכף נגיד את זה בסיכום שידעו את זה כולם. מי רוצה עוד לומר דבר? תודה רב, מלוס אנג'לס. מה קורה שמתפללים מנחה בערבית צמור? זה שמתפללים מנחה בערבית צמור ועושים מיד אחר כך את ספירת העומר. טוב יהיה לעשות את זה ברוב העם או לחכות באמת קצת מורכבים? ברוב עם, לעשות את זה ברוב עם, לעשות את זה ברוב עם. גם זה לפני זה כוכבים כבוד הרב? כבודו, תכף נגיע לזה. מחילה, כבודו, תכף נגיע לזה.
אישה אשכנזיה שמברכת תפתור אישה, לא יכולה לפתור איש. אישה פותרת אישה, אישה לא פותרת איש. מה הדין של קטן? קטן? מה הדין של קטן? קטן בשביל חינוך, האבא מלמד אותו לברך ספירת העומר. גם עם ברכה עם שם ומלכות, הקטן מברך ספירת העומר. קטן שדילג יום אחד בספירת העומר, יפסיק לברך. אם קטן דילג יום, כמו גדול, יפסיק לברך. מישהו רוצה לומר משהו? שזה מצוות חינוך הרב? מישהו מצוות חינוך לכאורה? כן, ללמד אותו. הפסיק. קטן לא יכול להוציא גדול. קטן לא יכול להוציא גדול. קטן יכול להוציא קטן, אולי אישה, אולי. קטן לא יכול להוציא גדול. קטן לא יכול להוציא גדול. בכל מצווה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רב. כן? כבודו רוצה לשאול האם זה גיל 13 הוא הביא שתי שערות בתורה. אם ילד הביא שתי שערות אז אולי הדינים שלו כבר אחרים, אבל נאמר 13. מי רוצה עוד לומר דבר? נו, רבי משה אביטל, בן סורר ומורה, ממתי יכול להיות בן סורר ומורה? איזה גיל? שתי מסעים? מחילה, תגידו את זה מדויק. רבי משה, בן סורר ומורה, מתי? בן סורר ומורה. מרגע שיביא שתי שערות, למשך חצי שנה הוא יכול להיות בן סורר ומורה. באיזה גיל, רבי חיים מטל, באיזה גיל בדיוק? 12.5 עד 13. ומה עם שתי שערות? גם כן, שיביא שתי שערות. הוא חייב להביא שתי שערות, ואם הוא כבר בן 13 הוא מחויב במצוות. כל העניין שהוא עוד לא מחויב במצוות. כי אם הוא נכנס לגיל 13 הוא חייב במצוות. ורבי אופר, בן סורר ומורה, הוא לא עשה כלום. מה הוא עשה? הילד הזה בן 12 וחצי גנב מאבא שלו אוכל לקנות בשר, תרתמר, נאמר קילו בשר ובקבוק יין. ילד שגונב בשר ויין כשר, צריך להיות גלת כשר, לא כשר, ודווקא מאבא ומאמא, וקנה מזה בשר, הורגים אותו. למה? אומרים ילד כזה בן 12 וחצי שגונב בשר ויין, הילד הזה בסוף יגדל ויהרוג אנשים. והורגים אותו, אומרים יותר טוב שימות זכאי ולא ימות חייב. אבל אם הוא בן 13, הוא לא עשה אף עבירה, הוא אכל בשר, זכותו, שתה יין, זכותו. פה הורגים אותו לפני שהוא נהיה מחויב במצוות. רק אם הוא גנב מההורים או אם הוא גנב מכל אחד? רק מההורים. ואם הוא גנב מאחר? לא נהיה בן סורר ומורה. והאבא והאמא רבי בני צריכים בדעת אחת לקחת אותו ולומר בינינו זה. שתיהם, אם האבא אומר אני לא רוצה להרוג אותו, לא הורגים אותו. צריכים האבא והאמא יביאו אותו ויאמרו ביחד אנחנו אומרים הבן הזה, בן סורר ומורה, ואז מוצאים אותו להריגה. שיהיו דומים, כן. לכן הגמרא אומרת, לא היה ולא נברא בן סורר ומורה. והגמרא אומרת, אמר רבי יונתן, היה ואני הייתי על קברו. הוא לא עשה אף עבירה. התורה אומרת, מוטב שימות זכאי ולא ימות חייב. והתוספות שם שואל, האם אישה יכולה להיות גם בת סוררת ומוררת? אומר לא. רק בן. הוא לא עשה כלום. כוונה תשובה בעולם הזה? שיבקש מאבא שלו סליחה ויפקה, אבא שלו לא ירצה להרוג אותו, לא יהרוג אותו. זה ביד האבא והאימא. אז זה עניין שלהם. התורה אומרת ילד כזה יגדל וירצח אנשים. ילד שבגיל קטן עושה כאלה דברים, סופו להרוג אנשים. רבי בן הצדיק, גנב מתחיל גנב קטן, אחר כך הוא נהיה גנב גדול. גנב קודם הוא גנב קטן. וזה מה שכתוב, בת כהן כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת. בת כהן לא נהיית ברגע אחד יוצאת לזנות, אלא זה מתחיל מבית האבא הקלקול. אין אדם ביום אחד נהיה מקולקל. גנב מתחיל להיות גנב קטן עד שנהיה גנב גדול. שקרן נהיה שקרן קטן עד שנהיה שקרן גדול. החיים מתחילים בקטן עד שעולים לדבר גדול.
מי רוצה לומר עוד דבר? שמקרים לבשר וליין זה משל או שזה באמת בשר ויין, בשר ויין. ורבי יופר הגמרא אומרת אם הוא בא לישיבה ואכל אוכל בישיבה לא נהיה בן סורר ומורה, דווקא גנב לאבא, כסף שייך לאבא ולאמא בשותפות. אם הכסף שייך רק לאבא לא, רק לאמא לא, כסף שלהם בשותפות נהיה בן סורר ומורה. מ-12 וחצי עד 13 ושהביא שתי שערות. עוד הרב, הוא גנב כסף, גנב משהו אחר, לא בשר ויין, לא נהיה בן סורר ומורה. בשר ויין תרתמר, ודווקא את הכמות תרתמר בשר וחצי לוג יין האיטלקי, ככה הגמרא אומרת, דווקא זה וזה. מה? אם אין דבר, לא קרה דבר כזה, אז למה? שנדרוש, שנלמד ויהיה לנו שכר, כל מילה זה, עכשיו כל מי שנמצא פה, כל מילה שמוציאים, יש מצווה בשמיים, שיהיה לנו עוד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבוא להם תורה ומצוות. הקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותנו, אמר הרבה דברים שנלמד ויהיה לנו מצוות. מי רוצה לומר עוד דבר? לכן, עוד פעם, אדם שלא מחויב במצווה ועושה אותה, מתי שהוא נהיה מחויב במצווה, הוא חייב עוד פעם לעשות אותה. כך כתוב בכמה מקומות. ילד בן 12 שנודר, אני אעשה ספר תורה. והוא בא לעשות, הרב אומר לו, לא. תחכה שתהיה בגיל 13 ותעשה. למה? כי בגיל 13 הוא חייב, בכל יהודי חייב שיהיה לו ספר תורה. ואם תכתוב את זה בן 12, בן 13 עוד פעם תהיה מחויב לכתוב ספר תורה. לכן יותר טוב הרב יגיד לו, תחכה שנה ותעשה את זה מתי שאתה מחויב. אכלת, אדם בפסח איבד את דעתו, השתגע, ובאמצע פתאום חזר לדעתו, צריך עוד פעם לאכול את המצה. אפילו שהוא אכל אותה משוגע, יצא ידי חובה, צריך לאכול אותה בריא בדעתו. כן? הוא נדע בן 12, זה לא עובר היה, בן 13 חייב לנדר עוד פעם, או שזה אותו נדר ממשיך? אותו נדר ממשיך. אותו נדר, נדר, אדם שנודר, אני אעשה ספר תורה, צריך כל יהודי להיות לו ספר תורה, כל יהודי חייב שיהיה לו ספר תורה. לא חייב, צריך להשתדל להיות לו ספר תורה. הילד הזה, הילד הזה עשיר, הילד הזה הרוויח בהגרלה, הוא עשיר. כן? כן? כבוד הרב, גם כן, גם כן, אף כמינן מה שהרב אומר, לגבי הרב, ילד קטן הרב, שאבא שלו התחייב לעשות את תענית בכורות מחמת הבן, שנולד לו בן בכור. והבן הקטן הלך לשמוע סיום מסכת, ואבא לא שמע סיום מסכת. האם מחמת שהבן נפטר בסיום מסכת שהוא שמע, שהוא חכם, יכול להבין סיום מסכת, האם גם האבא נפטר או לא? כיוון שהבן הוא עוד לא בא, הוא עדיין קטן, אז אין לו כוח לפתור גם את האבא, אז האבא יהיה חייב. זה מה שכמו שכבוד הרב אומר. אותו דבר גם פדיון הבן. כל אבא חייב לפדות את הבן שלו בן 30 יום. אבא שלו לא פדה את בנו, הבן צריך לפדות את עצמו. הילד הזה בן 12 ומגיע לגיל 13 פחות יום, והוא רוצה עכשיו לפדות את עצמו פדיון הבן. אבא שלו לא פדה אותו. אומרים לו, תחכה עוד יום, תהיה בן 13, אז אתה מחויב, ואז תעשה פדיון הבן. כי אם תעשה היום פדיון הבן שאתה קטן, אתה לא חייב. תחכה להיות חייב, ואז תעשה פדיון הבן. יופר, אתם מבינים? כבודו, אשריכם הבן שלכם, אשריכם, אשריכם. אבל לא צריך להיות מעלה יותר, מבחינה של אם אתה לא חייב ואתה עושה, אתה צריך להיות על רמה יותר גבוהה. רבי יופר, כל הכבוד, לא חייב ועושה, כולם יכבדו את האדם הרבה, אבל חייב, חייב. אם אתה רוצה לעשות דברים שאתה לא חייב, כל הכבוד, אבל חייב, חייב. זה התורה, רבי יופר. רגש במקום, מציאות במקום. כן, כן. נהיה בקטע חבר. כבודו, עוד מעט ברכת החמה. עכשיו אנחנו עוד בספירת העומר. כן, מי רוצה לומר עוד דבר? אדם שהוא אונן, לא יספור בלילה. מה זה אונן? בבוקר יספור. מה זה אונן? אונן זה אדם שעוד לא קבעו את המת שלו. אדם שנפטר אבא, אמא שלו, אח, אשתו, לא יספור ספירת העומר. אונן, עד שלא קוברים את המת, פטור מתפילין, פטור מהכל. אז אם אדם מת לא מת ועוד לא קברו אותו, לא יספור. בבוקר יספור וימשיך את כל הימים בברכה. אותו דבר חולה. אדם שבלילה היה חולה ולא יכל לברך כי הוא היה חולה, בבוקר יספור וימשיך את הברכה. כבוד הרב. חתם חייב. ספירת העומר יברך.
גם קריאת שמע יברך. היום חתן זה לא חתן של פעם. פעם היו שמחים באמת, היום החתן מתחתן ונכנס לצרות צרורות. זה לא שמחה גדולה. כן, מי רוצה לשאול או לומר עוד דבר? כבוד הרב. כבר 40 יום. כבוד הרב, אדם שנרדם בלילה ושכח לספור ספירת העומר, בבוקר הוא קם ולא עליכם הרב, הוא נהיה עונן. עד הלילה הוא נהיה עונן. רשאי לספור הרב בלא ברכה? האם לספור בלא ברכה? מתי שהוא עונן? רבי חיים מחילה, ברגע שנתנו את המת לחברה קדישה, הוא יכול לברך עם ברכה. מסרו את המת לידי חברה קדישה, זה ממש כמו קבורה. גם בלילה. ברגע שמסרו את המת לחברה קדישה, זה כבר יכול לברך עם ברכה. תודה רבה, כבוד הרב. מה עושים? מה? אנחנו לא שומעים. קודם כל אסור לעשות ניתוח אחרי המוות, זה מענה את המת. המת מרגיש, הנפטר מרגיש, מה שקורה איתו הנפטר מרגיש. יש חוק במדינה שבמצב של רצח, תשתדל לא לעשות. ואם ניתוח אחרי המוות הזה לקחו אותו כבר. אדם שטעה בשבועות ולא בימים, נאמר אדם היום, יום חמש ימים בעומר ואמרתי שש, אני לא יכול להמשיך לברך. אבל אדם שאמר בשבוע אחד, היום שבוע אחד, היום שמונה ימים לעומר, במקום להגיד שזה שבוע אחד, הוא אמר וחמש שבועות, יצא ידי חובה. השבועות לא מקלקלים את המניין של הימים. רבי דוד, אתם מבינים? מי רוצה עוד לומר דבר? ספרתי 40 יום. תודה רב. כן. ספרתי 40 יום, ובמחרת יכול אני שכחתי לספור אחד. עכשיו אני כבר ספרתי דבר? בבוקר תספור. טוב, חסי. הוא לא יכול להמשיך עם ברכה, בלי ברכה. אבל זה נחשב 40 יום שספרתי או לא? אז אם זה כל יום מצווה לשעצמה, אז עשיתם 40 מצוות. ואם זה לא כל יום מצווה לשעצמה, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. רבי בן יבוא צדיק ישבו. כן, מי רוצה עוד לומר דבר? כבוד הרב. כבוד הרב, אדם ששאל אותו חברו כמה ימים לעומר היום, והוא ענה לו את המספר של הימים, אבל בלי כוונה לצאת ידי חובה. לאחר מכן כשסופרים בציבור, כבוד הרב, האם הוא יכול לספור בציבור או שעדים שספור? לא, הבנו, מחילה, עוד פעם. כבודו, נגיע להלכות האלה תכף. אנא, נמשיך הלאה. מה הזמן שברכת, מה הזמן שספירת העומר? הזמן שספירת העומר זה מצאת הכוכבים עד עלות השחר. והמצווה לעשות את זה מיד בתחילת הזמן. אדם לא יאמר אני אחכה לאמצע הלילה, מיד בתחילת הזמן יברך את הברכה. אנחנו אומרים ברכת של ספירת העומר אחרי ברוך הוא רבי שלמה הצדיק, ברוך הבא צדיק. מיד אחרי ברכו אנחנו אומרים את ספירת העומר. יש עניין לברך את זה במניין, אדם שנכנס לבית הכנסת וכבר התפללו מעריב, ובאמצע ספירת העומר, והוא עוד לא יתפלל מעריב, יברך עם הכלל ספירת העומר, ואחרי כן יתפלל מעריב. אדם שלא ספר בלילה ולא ביום, הוא הפסיד את הברכה, ימשיך לקרוא את הימים בלי לברך ברכה. אמרנו, ספירת העומר לומר את זה בעמידה, מחל חרמש בקמה, צריך ספירת העומר לומר את זה בעמידה. מה הברכה ברוך אתה השם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר, אפילו שאומרים ציוונו, גם לפי מאן דאמר שאומר שזה ברבנן, אומרים וציוונו. מה השם ציווה אותנו? את אשר יורוך. את אשר יורוך, על זה מברך וציוונו. מתי שאדם מברך ספירת העומר צריך להבין מה הוא מברך. אדם לא יברך בלי הבנה, אלא להבין מה הוא מברך. אדם שמברך ברכת ספירת העומר וחושב שהיום יום מסוים ובאמת זה יום אחר, ומתי שסיים את הברכה אמרו לו שזה יום אחר, הוא לא צריך לברך עוד פעם. אפילו שמתי שבירך חשב שזה יום אחר, לא צריך לברך עוד פעם. הברכה שלו יצאה ידי חובה.
צריך להיזהר לא לאכול חצי שעה לפני ספירת העומר, אכילה כבדה, נטילת ידיים או דברים כאלה, דברים קלים מותר. מתי שאדם מברך ספירת העומר ידאג שהפה שלו יהיה ריק, ובכל ברכה פי מלא תהילתך, הפה צריך להיות ריק, מתי שאדם מברך ברכה. לא מברכים שהחיינו על ספירת העומר. למה לא מברכים שהחיינו על ספירת העומר? אני רוצה לענות פה תשובה. למה לא מברכים שהחיינו על ספירת העומר? יפה, נו, גם זה אבלות, שחיינו על מה שנחרב בית המקדש, אין לנו את זה, אין שחיינו על זה. ועוד, זה דבר שהיום אני מברך שחיינו, אולי מחר אני אשכח ספירת העומר, זה מצווה אחת, ואז הברכה לבטלה. כן? אמרנו לבנה את המקדש מהרה בימינו. כן? מי מברך ספירת העומר? הרב מברך ספירת העומר. טוב לתת לרב שהוא יברך ספירת העומר, כי זה דבר מכובד, דבר חשוב. טוב שהרב יברך, החשוב שיש בקהל, הרב הוא החשוב שבקהל, הוא יברך ספירת העומר. כן? רצינו כבוד הרב לשאול אם הרב נוהג במנהג הרב לקחת שקית עם מלח, זה הרשש אומר, בכיס ולתפוס אותה בשעת ספירת העומר. זה סברה של הרשש, תכף נאמר זה. טוב, אם העליתם זה נאמר זה עכשיו. הרשש אומר שבשעת ספירת העומר לקחת שקית, למלות אותה במלח ולהחזיק את השקית, והרשש אומר שזה סגולה רק בלילה ראשון, לא כל ספירת העומר, רק בלילה ראשון, וזה סגולה גדולה לשמירה לכל השנה, המלך של ספירת העומר. יודעים איזה הרשש, הרשש היה קדוש עליון. מסופר על הרשש רבי עופר ירדני הצדיק, מסופר על הרשש. הרשש זה אחד הרבנים הצדיקים שהתקבל על כל הדעות, על הספרדים, על האשכנזים, על כל העדות, הרשש התקבל. והדברי חיים מצאנז אמר, שאם הבעל שם טוב היה רואה את הכוונות של הרשש, הבעל שם טוב היה מתבטל לרשש. כך היה אומר הדברי חיים מצאנז. מי זה הרשש רבי עופר ירדני? הרשש היה אדם פשוט שהיה גר בתימן, והעבודה שלו היה, הוא היה מוכר סדקיות, הוא היה מוכר מחטים, כפתורים, זה מה שהיה מוכר. הוא היה עובר מבית לבית, דופק בדלת ומוכר כפתורים ודברים. יום אחד הוא נכנס לבית של הבת של המלך למכור לה כפתורים. הבת של המלך סגרה את הדלת וטבע אותו, אמר לו, תחתה איתי עכשיו. הרשש אמר, בשום פנים ואופן, איך אני אחטא איתה? היא גויה, אני יהודי, איך אני אעשה את זה? אמר הרשש, אם אני אברח, היא תעליל עליי עלילה, המצב שלי יותר קשה. הרשש הסתכל מהחלון וראה שזה גבוה מאוד. הרשש אמר, אני קופץ. אם אני מת, שהשם יסלח לי שהרקתי את עצמי. אם אני אצא מזה, אני אברח לארץ ישראל היום. הרשש קפץ מהחלון, נפל, לא קרה לו כלום. מה הוא עשה? הוא ברח לארץ ישראל. לאן הגיע? הגיע לירושלים. הלך לירושלים, הלך להיות פועל המנקה של ישיבת המקובלים. ישיבת המקובלים בירושלים, הרשש הלך ונהיה המנקה של הרצפה של הישיבה. מי היה אז ראש ישיבה? רבי גדליה חיון היה ראש הישיבה. רבי גדליה חיון היה ראש הישיבה. רבי גדליה חיון היה נותן שיעורים, גומר את השיעור בבוקר, רבי גדליה חיון היה מגיע, פותח את הספר, מוצא בפנים נייר עם כל מה שלמדו, הגאות, שאלות, תשובות, פלפולים על כל מה שלמדו. רבי גדליה חיון היה בטוח שאליהו הנביא כל יום כותב לו את הדברים, והוא היה שמח, הוא היה מוציא את הדף, אומר, אליהו הנביא אמר כך וכך על השיעור של אתמול, מהשמיים אמרו כך וכך על השיעור של אתמול. עד שיום אחד הוא חשד, הוא עמד ועקב וראה שהמנקה של הישיבה שם דפים מלאים בחידושים בתוך הספר. תפס אותו, אמר לו, מה זה? הוא סיפר לו את הסיפור. מתי שנפטר רבי גדליה חיון, הוא כתב צוואה. מה הוא כתב בצוואה? הרשש יהיה ראש הישיבה במקומי. ועוד, הרשש התחתן עם הבת שלי. אמרו, הוא אמר, עצמי, הוא מנקה רצפה. איך הוא יכול להגיע לזה? ישב לתת שיעור, ראו שהוא גדול מאוד וקדוש, וזה הרשש.
הרשש אומר שלוקחים מלח בלילה ראשון בספירת העומר, וזה סגולה לשמירה. נו, מי רוצה לומר עוד דבר? כבוד הרב מצאו ספרייה של רבנו יוסף חיים לפני כמה זמן הרב, עם כמה מאות ספרים, בתוכם הרב היה ספרים של רבנו הרשש שהוא עבר דרך עיראק, הוא השאיר שם ספרים הרב. השאיר שם ספרים. בזמן ספירת העומר צריך להיזהר לא להפסיק לא בדיבור ולא כלום, אלא לברך בשלמות, לא להפסיק בכלום. צריך להיזהר לא לדבר, לא להפסיק בין הברכה לבין הספירה. אם אדם בירך על ספירת העומר, מהר צריך לומר את המספר. אסור להפסיק בין הברכה לבין הספירה. צריך לומר את זה מיד. אפילו לא בעניית אמן ולא כלום. אסור לענות, אסור לעצור בכלום. בעניין רב שאומרים לו לברך ספירת העומר, רב שאומרים לו לברך ספירת העומר והרב שכח אתמול לברך, והיום הוא אסור לו לברך עם שם ומלכות, כי אתמול הוא הפסיד, או שלשום או שבוע שעבר הפסיד איזה יום מימי הספירה, מה הדין? הרב אוזנר פוסק להלכה, משום כבוד התורה יברך עם שם ומלכות, כי אם לא זה פוגע בכבוד התורה, שמה הרב שכח לברך ספירת העומר, אפילו שהוא לא יכול יברך עם שם ומלכות. כן. תכף נראה הברכה איך לומר. הברכה צריכה להיות בפה ולא בערעור, לא לערער את הברכה בראש, אלא צריך שהברכה תהיה בפה ולא בערעור. אדם שחלם בלילה שהוא מברך ספירת העומר ויצא ידי חובה. חלום זה לא אומר כלום. אפילו שאמרנו כמה פעמים, אדם שחלם שמחלל יום כיפור צריך לעשות תשובה. אדם שחלם שהוא נודר נדר צריך אולי לעשות התרה לנדר. אדם שחלם ששמים אותו בנידוי צריך לעשות התרת נידוי, אם הוא חלם ששמו אותו בנידוי. אבל אדם שחלם שהוא ספר ספירת העומר לא יצא ידי חובה. אדם שכתב את ספירת העומר היום שלוש ימים לעומר, בכתיבה לא, זה לא בעיה, יחזור ויברך. יהודה שאלתם מקודם אם כתב, כן? כתיבה לא מחייב, אחרי כן יברך את הברכה ממש. אדם שספר שבועות לבד בלי ימים לא יצא ידי חובה. צריך לספור את הימים, לא מספיק לספור את השבועות. אדם שספר בראשי תיבות, אדם שספר בראשי תיבות, אמר היום לג לעומר, או היום יד לעומר, אדם כזה לא טוב לעשות כך. אם הוא עשה כך, בימים הבאים הוא יכול עם שם ומלכות לברך. אבל לא טוב לעשות כך. להגיד היום לג בעומר, היום יד לעומר, לא טוב. צריך להגיד את השם כמו שאת המספר היום כך וכך ימים לעומר. לא להגיד היום לג בעומר, היום יד בעומר, לא. צריך לומר את המספר של הימים. מי רוצה לומר עוד דבר? טוב, לפני ספירת העומר, לקרוא את פרשת העומר, פרשת ויקרא בפרשת אמור, חמש המשניות נסכת מנחות, בפרק שישי רבי ישמעאל אומר, טוב, לפני ספירת העומר לומר את הדברים האלה. וגם אנחנו אומרים משמיכות קודשה ברכו, אפילו שהנודע ביהודה אומר לא לומר משמיכות קודשה ברכו, אנחנו אומרים משמיכות קודשה ברכו. ובסוף ספירת העומר אומרים, החמנו לבנה בית המקדש במהרה בימינו. אם שואלים אדם כמה היום לעומר, אדם יאמר, אתמול היה כך וכך, לא יגיד כמה היום. כי אם אומר כמה היום, הוא יכול לסגור את עצמו שהוא כבר יצא ידי חובה. בלג בעומר אדם יזהר לא לומר היום לג בעומר, כי הוא אומר כמה לעומר היום, אסור.
אבל אם אמר לג בעומר, יכול בכל אופן לברך. כי לא התכוון ולא כלום, אבל טוב לא לומר היום לג בעומר. יש אומרים שיכוון שהחיינו וקיימנו בקידוש, לפתור גם אם צריך בהגדה של פסח, בספירה, להגיד שהחיינו וקיימנו, בהגדה של פסח יכוון לפתור גם את זה. סיימנו בזה. מישהו רוצה לשאול על ספירת העומר? כן? מה האיסורים? מה הפירוש מה האיסורים? משהו שאסור לעשות תוך כדי ספירת העומר? נדבר בעניין חתונה. בלג בעומר, מי? ספירת עומר לא מתחתנים. למה? כי בזמן הזה מתו התלמידים של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה לו 24,000 תלמידים שמתו מפסח ועד עצרת. בזמן הזה מתו התלמידים, לא מתחתנים. יש מחלוקת בין הספרדים לבין האשכנזים. הספרדים לא מתחתנים עד למדלת בעומר בצהריים בבוקר. האשכנזים בלמד ג' בעומר כבר מתחתנים. זה הבדל בין ספרדים לבין אשכנזים. הספרדי רבי, רבי, רבי אופר הצדיק, אשכנזי עד למד ג' בעומר לא מתחתן, אסור להסתפר, אסור להתגלח, אסור לשמוע מוזיקה, אסור לשיר, מאחרי פסח, מאחרי חול המועד, עד למד ג' בעומר לאשכנזי, למד ד' בעומר לספרדי. אבל הספרדים, בלמד ג' בעומר כבר אפשר לשמוע מוזיקה, אפשר לשמוח, חתונה לא עד למד ד' בעומר, כי הספרדים סוברים שתלמידי רבי עקיבא מתו עד למד ד'. אשכנזים אומרים עד למד ג'. אירוסים, אדם שרוצה לעשות אירוסים, כן מתארסים, אפשר להתארס. רבי צ'רס הצדיק, תראו כמה התורה אומרת. התורה אומרת, אפילו ערב תשעה באב מתארסים. למה? שמה יקדימנו, אולי מישהו אחר ייקח לך את האישה. והתורה אומרת, הרי 40 יום לפני שאדם נוצר, אומרים בת פלוני לפלוני, אז איך? אומרים שמה יקדימנו. אדם יקדים אותו בתפילה ויקח לאדם את המזל. אז מתרסים אפילו בזמנים האלה. כן, להתרס מותר להתרס. תנאים, אירוסים, מותר. שמה יקדימנו, אדם ייקח לו את המזל. רבי אופר, למשל, להיכנס לדירה חדשה, לא טוב, אבל נכנסים. לצבוע, לשפץ בית, משפצים, צובעים. אבל אדם למשל ללכת לקנות בגד חדש, לא יקנה. לא קונים בגד חדש. אבל רבי אופר, זה לא כמו ערב תשעה באב, זה לא כמו מראש חודש אב התשעה באב. מראש חודש אב התשעה באב זה מזל שחור, זה זמן שלא עושים בו... אנחנו יודעים אנשים שעשו עסקים בזמן הזה והיה להם חורבן בחיים. רבי אופר, יש אדם בסיאטל שקנה בניין עצום ועשה את הפתיחה של הבניין בליל תשעה באב והביא את כל האנשים העשירים של אמריקה לפתיחה. ואיזה חסיד של הישיבה, חבר שלו, אמר לו, אל תעשה את זה, אתה יהודי, זה לא טוב. הוא אמר, כבר קבעתי, לא הייתי בתאריך, אני לא יכול לבטל. ואותו אדם אמר לנו שהאיש הוא היה עשיר מופלג, אחרי 3 שנים כבר לא היה לו אוכל לאכול. הוא סיפר לנו זה. רבי בן הצדיק? יש אלו שנפטרו עד ראש חודש אייר. בחילה, תכף נמשיך ונראה. אדם שאם הוא לא יתגלח, יהיה לו צער גדול מאוד, יפריע לו, אז אומרים בראש חודש אייר יכול להתחתן. יכול להתגלח. אדם שצער עצום ביותר ולא יכול, אז יש אומרים כל יום שישי יכול להסתפר או להתגלח. אבל על פי הקבלה מקפידים לא להסתפר ולא להתגלח עד ערב שבועות. אם יצא שלמדלת בעומר יוצא ביום שבת, אז הספרדים גם הכלים בלמדגים על בעומר להסתפר ולהתחתן, אם יש בזה דוחק גדול. כן? תודה רב. לא, במשך היום אין בעיה. רק בערב שזה הזמן, במשך היום אין בעיה. מישהו רוצה עוד לשאול על ספירת העומר? כן? לפי הרי הקדוש
יש אנשים שבראש חודש אייר מסתפרים, אבל לפי רבי יהודה, צוות רבי יהודה החסיד, אסור להסתפר בראש חודש. צוות רבי יהודה החסיד, מי שמקפיד לצוות רבי יהודה החסיד, לא מסתפר בראש חודש. אז מה עושה כזה אדם? אז אולי יסתפר כבר בערב, בערב ראש חודש. מי רוצה לשאול לומר עוד משהו? לא. כן? שאלו אותם כבר אדם שיש לו, הוא עובד במקום מסוים, שהוא בעל הבית דורש ממנו שיהיה מגולח וסודר, ואם זה יהיה לו זיפים, זה לא... זה יפריע בעבודה. זה עבודה של צבא, צריך להתגלח, קצת זיפים. אז לא רק שמה... מישהו רוצה לשאול עוד משהו? תודה, בעניין מחזיר גרושתו בימי העומר, יש צד להקל בזה או להינשא את בוד הרב? כי זוג שכבר גם ככה חיים ביחד בוד הרב. אז יש בזה צורך גדול שאולי יחטאו ואולי בסוף לא יחזיר את גרושתו, אז אולי זה דין אחר. מישהו רוצה לומר על זה עוד משהו? עיקפנו את כל הלכות ספירת העומר. לא. כן? אדם שיש לו אפשרות לעשות בדיקה מסוימת בימי ספירת העומר, לפני למדלת או אפשרות לעשות אחרי למדלת? עדיף לעשות את הבדיקה אחרי או לפני? ודאי שזה זמן שמתו בו תלמידי רבי עקיבא, זה זמן קשה אחרי. אבל זה לא חמור מאוד כמו, זה לא כמו תשעת הימים לפני תשעה באב. מחילה, סגרנו כל הלכות ספירת העומר. מישהו יש לו עוד שאלה, יש לו עוד משהו להזכיר? כן, כבוד הרב. כן? רצינו לשאול כבוד הרב, יש את הגמרא בברכות שאומרת שגדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. והגמרא שם אומרת שלא תעשה דווקא מדבריהם. ובקום מעשה אסור. לכאורה מה שהרב אוסנר אומר, שאדם שהוא תלמיד חכם ששכח יום אחד לברך, ובחום עשה הוא הולך ומברך. רבי חיים מטל, אבל אולי לפי הספרדים לא יברך. ספק ברכות להקל. כן, זה מה שרצינו לשאול את הרב, לדעת הספרדים, כן, משם, בגלל הספרדים. ספק ברכות להקל הספרדים בכל מקום. סגרנו כל הלכות ספירת העומר. כן, כבוד הרב. יש עוד הלכה שמישהו רוצה לשאול או משהו? מה? אין להם לאן ללכת, אז הם בכל המועד. אם זה במקום סתם לשבת ביערות ובשדות ובקרמים, אולי נגיד בקיצור את העניין של ברכת החמה, אם יש מישהו שמדבר טוב אנגלית, טוב, שיודע שיוכל לתרגם את זה. מי יודע לדברי תורה ויודע לתרגם? מחילה, רבי אופר, תרגמו. אם אופר לא יתרגם במילים ובטון שאנחנו אומרים, בבקשה תתקנו אותו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימי בראשית. God created the world in six days. ביום הרביעי הקדוש ברוך הוא ברא את השמש. On the fourth day God created the sun. מה זה שמש? אנשים לא יודעים. What sun? People really don't understand the meaning of sun. הרמב"ם אומר שהשמש זה מלאך. The Rambam is saying that the sun is an angel. הרמב"ם אומר, הרמב"ם פוסק להלכה שהשמש זה לא איזשהו משהו, אלא זה מלאך. מלאך שזה השמש. The Rambam is really saying that the sun מלאך. Is not just... זה לא... It's an angel. ומתי שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש, כל השמש, כל שנה עושה סיבוב, וכל 28 שנה השמש עושה סיבוב, וגם עושה סיבוב מהצד. כל 28 שנים, השמש מגיעה לנקודה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה ביום הרביעי בששת ימי בראשית. So every year the sun is moving in a circle, but every 28 years the sun is really moving, and it's exactly on the same day
of that Wednesday when God created the sun. כל 28 שנים. In the same spot. כל 28 שנים השמש מגיעה לנקודה שהשם ברא אותה בששת ימי בראשית. So every 28 years the sun is really moving to the direction and it's in the same spot where God created it on that Wednesday on the creation on the fourth day of the sixth day of the creation of the world. יש שתי תאריכים, שתי לוחות שנה, איך מודדים את זה? יש לוח שנה אחד שכתב אותו רב עדה, יש לוח אחד שכתב אותו שמואל. There are two calendars that are dealing with it. There is one calendar that was written by Rava, Rav Ada, and there is another calendar that was written by Shmuel. ומה שהיום כל האסטרולוגים אומרים, המהירות של השמש, איך היא הולכת ומה וכו', כי בכל ההפרש בין רב עדה לבין האסטרולוגים, מה שאומרים היום, זה הפרש של 3 או 4 דקות, שכביכול הפרש בינם לבינם. הם לפני 2000 שנה בלי כל הדברים, ובסוף יראו שגם הם טעו האסטרולוגים בשלוש דקות. מה שאמרו לפני 2000 שנה, זה האמת. לפני 2000 שנה, רב עדה, 2000 שנה. So basically the astrologers that now know the movements of the sun, the astronomy, and the way they calculate it, and the big difference between the Rav Ada and the astronomers that calculated it, it's maybe 3 minutes. Seconds. if you think about it, there is a circle that goes over 28 years, the difference between Rav Ada and the astronomers with all the tools and equipment, it's 3 minutes. This is the big difference, and they created it 2000 years ago. They calculated it. He did it 2000 years ago. רבי עופר, לא קשור לזה, יש מחלוקת בין האסטרולוגים לבין התורה, מה מסתובב, האם השמש מסתובבת והירח או כדור הארץ מסתובב. זה עוד מחלוקת שאלה אומרים כדור הארץ מסתובב ואלה אומרים השמש והירח מסתובבים. זה לא קשור לזה. It's not part of that thing, but there is still a big debate. What really is moving is the moon and the star moving in one direction, or the earth is moving. But this is not part of that. רבי עופר, פעם, כל אסכול מבריאת העולם, 5,000 וכמה שנים, יצא שהשמש הגיע למקום שלה, זה תמיד יוצא בחודש, או מהדר הדיאר. זה הזמן שהשמש יכולה להגיע למקום הזה של בריאת העולם, מנסעדר עד אייר. בחודש וחצי, חודשיים האלה, זה יכול לצאת באמצע בין אדר לאייר. So from the creation of the world, that it was like over 5,000 years ago, the sun is usually moving, and every 28 years, it's really between March and Iyar. What's Iyar? May. So it's always falling between March and May, over 28 years. ופעמיים מבריאת העולם, פעמיים, שיצא ה-28 שנים האלה, ביום רביעי ביודלת בניסן ערב פסח. פעמיים מבריאת העולם. So twice, from the time the world was created, 5,000 years ago, the sun is exactly on the same spot twice, that falls on the Wednesday of Passover, that ביום רביעי את Wednesday בניסן, יודלת בניסן, 14 בניסן, on April. Twice over 5,000 years it falls on Wednesday, the first night of Passover. ורבי עופר הצדיק, זה היה פעם אחת מתי שבני ישראל יצאו ממצרים, יצא יום רביעי יודלת בניסן, ופעם שנייה, מתי שהמן גזר את כל הגזרות על עם ישראל עם החשברוש,
היה אותה שנה י"ד בניסן ברכת החמה. ועכשיו זה פעם שלישית. So today we are having the third time that the sun is going in a circle over 28 years on Wednesday at the night of Passover. The first time was when they were in Egypt, leaving Egypt, and that was the first time that it occurred. And the second time that it occurred was in Purim with the Ahasuerus, with Haman, and that was the second time. And when he made the declaration to kill the Jews, and the third time it is falling this Wednesday. So this is the third time that it's falling on Wednesday. וכבר מאות שנים הרבנים והמקובלים הגדולים כתבו שבחשבונות השנה הזאת תהיה שנה שחורה וקשה ויהיה חורבן בעולם עד י"ד בניסן. וכמו שאז יצאו ממצרים, וכמו שאז כל הגזרות של המן נגמרו, גם על הזמן הזה, לכן זה מה שאנחנו אומרים תמיד, י"ד בניסן משתנה הכל. So really the prophets or the people always said that this is going to be a terrible year until י"ד בניסן, of which we'll have the Passover. As the Jews were in Egypt, when they left Egypt, and when it was with Ahasuerus and Haman and Mordechai, and the same thing here this year. So after י"ד בניסן, that will be the Passover, from that day we are going to have everybody will, we will have a great year and a turnaround. Amen. Amen. והאדמו"רים הגדולים אומרים שכל הזה משתדל בבוקר, זה משעה שש בבוקר, שש וחצי, עד תשע או עד 12, יש אומרים גם עד 12, להסתכל על החמה, לברך את הברכה, וכתוב בספרים של המקובלים, אדם ישתדל להסתכל טוב ולקחת כוחות ל-28 שנים. So the Mekubalim are saying, and I don't know what's Mekubalim in English, but it's like Kabbalists are saying that on this coming Wednesday, from 6:30 in the morning until 11 or 12, everybody משש בבוקר, התשע זה הכי טוב. משש בבוקר עד תשע זה הכי טוב. משש בבוקר עד תשע. So from 6 o'clock in the morning until 11 or 12. No, until 9 o'clock is best. Yes. And some people say up till 12. Yes. So and you should look and make the prayer, and then you will pray that you will have strength and energy for another 28 years. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו הצלחה מרובה. אמן. הצלחה. מלא נשארות ליבם של כולם לטובה ולברכה. הקדוש ברוך הוא ייתן לנרי הצדיק. יתרגנו מה אנחנו אומרים. הקדוש ברוך הוא ייתן לנרי שמחה ומזל, הצלחה וישועה. הקדוש ברוך הוא ירים אותו למעלה למעלה, ויזכה בעזרת השם לשפע, לנחת ולכל הטוב. Put you very, very high, and you will succeed, and you will do only great things. Yabra,